יעקב. מה זה הולך פה, רגע? רגע, אוי, רגע. אני צריך להתקשר לסמוכה, מה אתה חושב? הלו, סמוכה. למה את לא עונה לי? סמוכה, אבל זונה. אוי, אם את אומרת, סמוכה מתקשרת, לא יודע, פלאפון מנותק. מה את אומרת למה? היא אומרת לבטח. אם את אומרת אוי ואיך. תסיכו, פודנו כבוד לתורי. מה את אומרת? סמוכי. צבריית-יום, צנברויום, שוקמויום, זיכרונויום. נחל ארצנו יום עוד מאותו יום, יש לנו פה ארויום, וגם עושים לנו ככה ספירות יום, אם ככה, שכחתי איך קוראים לזה, יום. איך קוראים לזה? צודק. יאללה.